אתה מבין, זה קטע, כי עם ישראל בפנימיות שלו, זה מה שהוא רוצה, כל אחד, איפה שהוא נמצא, כל מה שהוא רוצה זה תן עולם רגוע, זה הכל. עם ישראל כלום לא רוצה חוץ מזה. והקטע הוא שזה בכלל מחנה משותף לכולם. כל האנשים כמעט, לא יודע, אוכלי אדם, כל השאר האנשים, אבל כל האנשים התרבותיים, מי שבן אדם תרבותי הוא קולט, מה זה פה? נתנו לנו כאן גן עדן, וזה לא הגיוני. פעם הלכתי לטייל באיזה ארץ רחוקה, מה זה גן עדן? בפרווטי, בהימלאיה. גן עדן, התחלתי לחשוב, בן אדם, נחתים אותו בגן עדן, מה עושה? באופן טבעי, סתם, אני יודע עליי, מחתים אותי בגן עדן, דבר ראשון אני עושה זולה. תן רגע, איפה בנוי, זה, זולה. טוב, עשית. מה הדבר שני אתה עושה? טוב, אתה רואה, עכשיו אני פה לבד. באחלה גן עדן. הדבר היחידי שחסר לי זה עוד איזה חבר או שניים או כמה חברים. עם המשפחות שלי. אז מביאים עוד חברים. זולה פה. עכשיו אנחנו פה, כולנו חבורה בגן עדן. רק רגע. אתה חושב שזה יוצא דופן זה? זה כל בן אדם נורמלי הגיוני, ככה הוא מתנהג. כל בן אדם. זה לא איזה משהו יוצא דופן. אף אחד לא רוצה עכשיו לעשות בעיות. בן אדם. אז זה מה שהוא עושה, אז אתה מסתכל על המציאות, אתה אומר רק, אז איך זה מתהפך פה כל העסק? איך זה נראה אחרת? זה לא הגיוני. הגיוני, זה לא. אז אתה אומר, זה מה שהתורה חידשה לנו. התורה חידשה לנו, לא מצאנו במקום אחר, שאמר השם יתברך, בראתי יצר הרע. אתם יודעים? אתם צודקים לגמרי. רק דבר אחד לא הבאתם בחשבון. שבתוך כל הגן הזה, יש איזה גורם, מה זה קטלני? שהוא עכשיו הולך להיכנס בכם. יחריב את כל העולם להיכנס בכם, נכנס בכם. מה הכוונה? בנהוג, בן אדם לא ראה בן אדם אף פעם בעולם בחיים שלו. פוגש אותו. דבר ראשון מושיט יד שלום. כמעט כל מקום זה ככה. פתאום בגן עדן, בא אדם, פתאום מגיע איזה גורם חיצוני. לא מכירים. לא תגיד שיש איזה ויכוח על אדמות, או ויכוח על דת, או ויכוח על אשתו, או לא יודע איזה ויכוחים, כל הוויכוחים שיש עוד אין. אז אדם הראשון נגיד מושיט יד לנחש, נחש מה זה נכנס בו? הכי עמוק, הכי יסודי, עד סוף כל הדורות. מה זה? מה זה? לא עשיתי לו כלום, לא לקחתי לו כלום, לא, אין לי שום חשבון איתו, מה הוא רוצה ממני? בא השם יתברך, מסביר לך מה זה. הוא אומר, אני עשיתי אותו ככה. חיה משונה יש בעולם. לא רק הג'ירפה, לא רק הפיל. קוראים לו עכשיו, לצורך העניין, יצר הרע. מה משונה בו? הוא לא רוצה לחיות בשלום. הוא ההפך, הוא נברא בשביל לעשות בדיוק הפוך. שיא הברדק של העולם. אם ככה, מה נותר לנו פה? להבין, בראתי תורה, תבלין לו, שבאמת התורה היא זאת שמחדשת שיש כזה גורם עוין מסתובב בשטח, גם בתוכנו, גם מחוצנו וגם בכל הסביבה כולה, והוא עכשיו דוהר קדימה, הוא לא כמונו עכשיו יושב מה שנרגילה וכל זה, הוא כל הזמן עובד על זה נונסטופ, הוא כל הזמן עובד על זה, הוא זה כנגד זה, מה השם יתברך לא מפסיק, אין אצלו תנומה, הוא גם כן. הוא כמו כל המלאכים. הוא ער כל הזמן, פועל את הפעולות שלו, וזה נגדך אח שלי. בא להיכנס בך, מה עשיתי לו? כלום. לא מכיר אותו, לא, כלום. נברא ככה. מה תעשה עם זה? אומרת לך התורה שבכלל חידשה לך שיש כזה דבר, שבאמת הפתרון היחידי שיש לעסק הזה זה רק התורה. וזה רק השם יתברך. וזה רק אלוהי ישראל. וזה לא שום דבר אחר שיש את כל התיאוריות האחרות בעולם. זה מה שהתורה שלנו אומרת. זה הכל. עכשיו בן אדם, הוא שומע הרבה קולות, הרבה סיפורים מכל הכיוונים, אלה אומרים משלנו, אלה אומרים משלנו, אלה כל אחד אומר משלנו. ברוך השם, יש לו גם מוח, ויש לו עיניים, ויש לו זיכרון, הוא יכול לבחון את המצב. מה שהשם יתברך אומר על עם ישראל, אתם עדיין, אתם עדים שלי, שמה שאני אומר זה נכון. עליכם זה פועל. אני אומר לכם ככה וככה וככה וככה, עכשיו תסתכלו אם לא יהיה ככה. ואין פספוס.
כל מה שהשם גזר והגדיר ואמר ושיהיה ושלא יהיה וכל זה, מי שהוא יסתכל, הוא רואה שבול. אחד לאחד אין פספוס. זאת אומרת, אנחנו יודעים. מה שאמרנו מפי אבותינו, התורה אומרת ככה בשם השם יתברך, אנחנו חווינו את זה על בשרנו במשך כל הדורות, אמת ויציב. אין מה לעשות עם זה. זה המציאות. כמו ששם בסטנפורד, אז היה לי שם איזה פרופסור לפילוסופיה. פילוסופיה, אתה יודע, כל האפשרויות של העולם. עד שיום אחד תפסתי אותו במשרד שלו, אמרתי לו, תשמע, אני מצאתי הוכחה ניצחת שיש בורא עולם ויש שם יתברך בעולם. אז הוא התפלא עליי, התחיל לחשוב שהולך לבנות לו איזה מגדל. שהוא גם כן היה יהודי. אז אמרתי לו שההוכחה ניצחת זה אתה ואני. שאנחנו בכלל עוד קיימים וחיים ועוד שורדים פה בכלל. יש בכלל עם ישראל, זו הוכחה ניצחת. כי לפי כל מה שעבר עליו, אין אפס. מזמן מחוק. מזמן, כבר 1000 פעמים מחוק. ולא רק שלא מחוק. לא תגיד שהוא עכשיו הוא נשאר איזה מסכן, סמרטוט או משהו. זה שם, וזה שם, וזה עשיר, וזה פה, וזה שם. הכל חוץ ממסכן. מה קרה? לא היה לו מה לענות.